קצת עייף היום, בסדר? אתה תשב כאן, שב, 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 שב. אולג, תראה, מה שאני הולך לעשות, אני עומד לבלבל אותך, בסדר? לא אכפת לך שאני אבלבל אותך? עכשיו, מאוד חשוב, אתם, הקהל פה באולפן וכמובן בבית, תראו כל מה שאני עושה. מה שאני מאוד מבקש, אל תגלו לו, אל תעזרו לו, אל תצביעו, אל תגידו כלום, בסדר? זה מאוד מאוד חשוב. אולג, תראה, אתה צריך לגלות האם הכדור ביד הזאת או ביד הזאת. אם אתה חושב שהוא ביד הזאת, אתה מצביע עם היד הזאת על היד הזאת. אתה חושב שהוא ביד הזאת, אתה מצביע עם היד הזאת על היד הזאת, ואז עם היד הזאת... הוא כבר התבלבל, אוקיי, לא, לא. תמיד אתה מצביע עם היד הזאת. עכשיו, אני אראה את הצד השני של הידיים לקהל, אז הם ידעו. אז אל תגידו כלום, מותר לכם רק לחייך, בבקשה לא לגלות. אולג, אבל מהר מאוד, אל תחשוב הרבה, תסתכל, איפה נמצא הכדור. ואני אתן לך רמזים קלים, איפה יכול להיות שנמצא, בוא אני אתן לך עוד רמז אחד, איפה נמצא הכדור, הנה הוא כאן, הכאן. אוקיי, זה מאוד מבלבל, כי אתה יושב קרוב. תסתכל עוד פעם אחת, אולג, אתה רואה? איפה זה נמצא? אני אתן לך רמזים, אולג. לא, לא, אל תאמין לי גם, אל תאמין לי גם יותר מדי. תודה, תודה, תודה. תסתכל, אולג, חבר'ה, לא לגלות לו כלום, בייחוד לא בבית. תסתכל, הכדור כאן, אני אעשה אחת, שתיים, איפה הוא נמצא? לא להגיד, לא, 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 הוא הפעם פה. עוד פעם אחת, מהר, אולג, אתה חייב להיות יותר, לא, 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 אולג, תמיד בצד השני. או, יפה, יפה, יפה. זה לא חייב כפיים. יושב קצת יותר בנוח ככה, בצורה כזאת. אוקיי, אולג, תסתכל עוד פעם אחת. לא להגיד כלום. אולג, תסתכל לאט לאט, איפה נמצא הכדור? לא, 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 הוא מתחת לדש שלך. הוא מתחת לדש פה, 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 פה. בוא תראה, אני אצא אותו החוצה. תסתכל עליו טוב, תסתכל עליו טוב. אתה מוכן, אולג? זה טריק מאוד מבלבל, בייחוד הבן אדם שיושב פה. אבל אל תדאג, אתה תכף תגלה. אתה מוכן, אולג? או, יפה, יפה, אולג. אתה יודע מה, כדי שיהיה לנו יותר מעניין, דלית, אולי את יכולה לתת לי רגע, אולג, אתה מכיר את האביזר הזה? כן, אוקיי, אני שמח שאתה מכיר את זה. מה שאני מבקש ממך, תחזיק את זה ביד הזאת, ככה, בצורה כזאת, ככה, אל תזוז. אתה מוכן? אני לוקח את הכדור בצורה כזאת, איפה הוא נמצא, אם ביד הזאת או ביד הזאת. אני אתן לך רמז כאן. כאן. אתה רואה? הנה הוא כאן נמצא, אוקיי? אני אוציא אותו החוצה עוד פעם אחת, תסתכל איפה הוא נמצא. איפה? אה, יפה, אני רואה שאתה טוב מאוד, אולג. עוד פעם אחת, איפה הוא נמצא? הפעם פספסת, אתה יודע מה, כדי שיהיה לך עוד יותר קל, אולי כדורים אדומים מבלבלים אותך, אז אולי נשתמש בכדור לבן, תסתכל על זה טוב טוב, אוקיי? מה שאני מבקש, לא לגלות לו כלום, תסתכל טוב טוב על הכדור, בלי שרוולים, אולג, לאט לאט, תסתכל לאט לאט איך אני לוקח את הכדור בצורה כזאת, האם הוא ביד הזאת או ביד הזאת? לא. בוא אני אעשה את זה עוד פעם אחת, אולי זה היה מהר מדי. עוד פעם, לא, זה גם לא פה, זה גם לא פה. עוד פעם אחת, אולג, שב ממש בנוח. בוא ננקה לך קצת זה גם. אולג, תסתכל טוב טוב, אולי אני עושה את זה מהר מדי, אז אני אעשה את זה לאט לאט. תסתכל טוב טוב על הכדור, לאט לאט, איך בצורה כזאת, אני פשוט לוקח אותו, איפה, לא? אוקיי, בעילו, עוד פעם, לא לגלות לו. חכה, חכה, אולג, עוד פעם. בוא נעשה את זה ככה לקראת הסוף, בהילוך איתי, בהילוך איתי. בסדר, אולג? אתה מוכן? זה טריק די מביך, אבל כל מי שיושב פה לא היה רואה כמוך, אל תרגיש לא בנוח. אולג, תסתכל בהילוך איתי. כדור. ביד. לאט לאט. האם הוא ב... לא, אוקיי, אוקיי, אוקיי. פעם אחרונה, פעם אחרונה. אולג, אולג. אולי, אולי זה היה כדור קטן מדי, אולג. זה כנראה בעיה שהכדורים קטנים. אולג, תסתכל רגע אחד, גם אני צחקתי בפעם הראשונה שעשו לי את זה. אולג, תראה, זה גדול, נכון? זה לא יכול להיעלם. אתה יודע למה זה לא יכול להיעלם? גדול מדי. בדיוק, יפה, אתה הבנת את זה. אוקיי, תעשה פו. פו, ככה. לא נעלם, כי זה גדול. תעשה פו חזק, חזק. בוא נגלה לו איפה הדבר הזה. אתה רואה כאן את דלית? אם דלית תזוז לאחורה לרגע אחד, זה פשוט עבר לך מעל הראש. ואולג! אולג, אתה זוכה בכרטיס כניסה זוגי לכל השירותים בארץ. חופשי חופשי. תודה רבה.